אהלן. בדיוק, בלוח הזה. אוקיי. אז מה שאנחנו רוצים עכשיו לעשות זה לדבר על נגזרות מכוונות. אוקיי? אז אלו היו נגזרות בכיוון מאוד מסוים, הנגזרות החלקיות. בכיוון X ובכיוון Y. הקפנו Y0 והלכנו בכיוון X, או הקפנו X0 והלכנו בכיוון Y. עכשיו אני רוצה לקחת כיוון כללי. אוקיי? אז זאת תהיה ההגדרה. הנה ההגדרה. הגדרה. יהי U, נשים לו גג, שווה U1, U2, וקטור יחידה. מה זה אומר וקטור יחידה? שהאורך שלו הוא 1, נהוג לסמן את זה עם גג כזה, זה מדגיש שהוא 1. מה זה אומר על הרכיבים שלו, אגב? נכון? זה להגיד וקטור יחידה. מסכימים? זה האורך שלו. סכום ריבועי הרכיבים. בסדר? אז זה להגיד וקטור יחידה. הביטוי הבא, שמסמנים אותו df ל-du, בנקודה x0, y0, והוא מוגדר להיות הגבול. כש h שואף ל-0, של, מאוד דומה לנגזרות חלקיות, בנגזרת חלקית, לפי x הרשיתי רק תזוזה ב-x, בנגזרת חלקית לפי y הרשיתי רק תזוזה קטנה של h ב-y, עכשיו אני מרשה תזוזה קטנה בשניהם. אז x0 פלוס h בכיוון u1, וב-y0 h בכיוון u2. יצא לי מרוך. אוקיי? אז הנה תזוזה קטנה בכיוון u1 ותזוזה קטנה בכיוון u2. אוקיי? אם תחשבו על הגיאומטריה, להוסיף עם אותו מקדם, זה בדיוק לזוז בכיוון u1, u2. בסדר? תציירו לכם את זה. הביטוי הזה נקרא הנגזרת, לא החלקית, אלא המכוונת של f בכיוון u. בנקודה x0, y0. ובקיצור, הנגזרת המכוונת. אוקיי? אז זה המושג של נגזרת מכוונת. הערה. עבור u, שהוא הוקטור 1-0, זה בוודאי וקטור יחידה, שמה כיוונו? מה זה הוקטור 1-0? זה כיוון ציר x, נכון? מה אני אקבל אם u הוא 1-0? זה אומר שב-u1 אני מציב 1, וב-U2 אני מציב 0. אני מקבל בדיוק את df ל-dx. מסכימים? נקבל df ל-dx, ועבור u שהוא 0-1, נקבל df ל-dy. כלומר, הנגזרות החלקיות הן שתי נגזרות מכוונות מאוד מאוד מיוחדות. אוקיי? תשימו לב שה-u חי במישור, בתחום ההגדרה. הנה מבט על, מבט על, על תחום ההגדרה, זה x, זה y, ו-u הוא איזשהו כיוון במישור. הנה, u. אוקיי? זה u כזה. וקטור יחידה. אוקיי? והגרף חי פה, ואני מסתכל מעל הקו הישר הזה, ומחשב נגזרת. מסכימים? בסדר? לא להתבלבל. ה-U חי בתחום ההגדרה. לכן ה-U שווה 1-0, זה בדיוק ללכת בכיוון ציר X. בסדר? ו-U אגב לא חייב להתחיל בראשית. האמת שהציור הזה אולי מבלבל. הדרך היותר טובה לצייר אותו, זה הנה הנקודה נגיד X0 ו-0, במבט על ממעוף הציפור, והנה U. בסדר? כולם? אוקיי. אז המשפט הראשון בהקשר הזה, הציור הזה נשאר פה פשוט כי כואב לי הלב למחוק אותו.
יצא מאוד יפה. אני לא בטוח אם נשתמש בו שוב, אבל יא, אם אנחנו כבר משתמשים בו שוב, אם הוא כבר פה, בואו נשתמש בו שוב, אני יכול מהנקודה הזאת, x0, y0, ללכת בכיוון אחר, לא בכיוון y או בכיוון x, אלא באיזשהו כיוון אחר, למשל בכיוון הזה. הנה, זה u כזה, זה איזשהו כיוון על המישור, רואים שזה מצויר על הרצפה? ומעליו יש את הגרף, נגיד הירוק הזה, אוקיי? וגם לא, אני יכול לחשב שיפוע משיק. בסדר? ברור? ובמבט על זה הציור שהיה לנו קודם. אוקיי, משפט. אם f גזירה ב-x0, y0, אז הנגזרת המכוונת של f בכיוון u, שאיזשהו u1, u2, בנקודה x0, y0, נתונה על ידי df לdu ב-x0, y0, שווה צירוף לינארי של הנגזרות החלקיות. אוקיי? הן קובעות אותה בעצם. df לdx ב-x0, y0, כפול u1, ועוד df לdy ב-x0, y0, כפול u2. u1 ו-u2 זה הרכיבים של u. בואו נוכיח את זה. הוכחה. אני הולך חזרה לנוסחה של הגדרת הגזירות, אוקיי? עם ה-alpha hk. מסתכל עליה, מה כתוב שם? כתוב שם f, בואו נסתכל עליה רגע. הנה היא, עדיין פה. אני מסתכל על הגדרת הגזירות, זה הנתון, ש-f גזירה. ואני הולך להציב. מה אני הולך להציב? במקום ה-h, אני אציב hu1. ובמקום ה-k, אני אציב hu2. אוקיי? זה אינקרימנטים קטנים ב-x0 וב-y0, אבל דווקא בכיוון המסוים. זה נכון לכל h ו-k, אז זה יהיה נכון גם ל-hu1 ו-hu2. מסכימים? זה מה שאני הולך לעשות. אז f של x0 ועוד hu1, y0 ועוד hu2, פחות f של x0, y0, שווה למה? שווה ל-a הזה, שזה df ל-dx, df ל-dx, בנקודה x0, y0, אני קצת אתרשל כדי לחסוך כתיבה, כפול מה? כפול האינקרימנט הקטן ב-h, התוספת הקטנה ב-x0. קודם הייתה h, עכשיו היא hu1. הנה. ועוד ה-b הזה, שזה df ל-dy, כפול ה-k, אבל ה-k הוא עכשיו hu2, אז זה hu2. נכון? ועוד אלפא של h ו-k, אלפא של hu1, hu2, כפול שורש, אני אכתוב את זה פה, כי מכפלה קשה להעביר אחרי enter, איכשהו חיבור יותר אלגנטי, ועוד אלפא של hu1, hu2, כפול שורש של hu1 בריבוע ועוד hu2 בריבוע. האם מסכימים? הצבתי בהגדרת הגזירות. בסדר? אוקיי. אני מחלק ב-h. למה אני מציב את זה ולמה אני מחלק ב-h? בדיוק כי אני רוצה לראות את ההגדרה בלוח הקודמת של נגזרת מכוונת. נכון? אמרתי לוח קודמת, כי רציתי להגיד נגזרת מכוונת. כוונתי להגיד לוח קודם של נגזרת מכוון. אוקיי, f של x0 פלוס hu1, y0 פלוס hu2, פחות f של x0, y0, חלקי h. זה שווה למה? זה שווה ל-df ל-dx כפול u1. ועוד
df ל-dy כפול u 2, כי ה-h'ים הצטמצמו, חילקתי ב-h, ועוד alpha של hu 1, hu 2, כפול מה? אז h בריבוע יוצא מפה ויוצא מפה, לכן יוצא גורם משותף, ויכול אפילו להישלף מהשורש הזה, אבל איך? עם ערך מוחלט. וחילקתי ב-h, אז יש פה h חלקי h, מסכימים? מה נשאר בתוך השורש? שורש של u1 בריבוע ועוד u2 בריבוע, אבל זה וקטור יחידה. אז כמה זה שורש של u1 בריבוע ועוד u2 בריבוע? 1. אז אני לא צריך לכתוב כלום. מסכימים? מה נשאר לי לעשות? להשאיף את h ל-0. להשאיף את h ל-0. יפה. אז מה קורה כש-h שואף ל-0? האגף הזה זה בדיוק לפי הגדרה הנגזרת המכוונת בכיוון u. הכל בנקודה x0, y0. זה חסום, זה שואף ל-0, אותו טיעון שהשתמשנו כבר בשעה הקודמת. לכן כל הדבר הזה שואף ל-0, אלה קבועים. אז נשאר זה, שזה מה שרציתי להראות. df ל-dx כפול u1, ועוד df ל-dy כפול u2. בסדר? אז אם נגזירה, בעצם אני יכול לחשב נגזרת מכוונת בכל כיוון, פשוט על ידי לדעת את הכיוון שאני רוצה, ואת הנגזרות החלקיות. אוקיי? שאלה, כן. זה מה שכתוב פה. בפרט זה מה שכתוב פה. אם היא גזירה, אז יש לה נגזרת מכוונת בכל כיוון. ולא סתם, אלא הנה הנוסחה שלה. בסדר? בדיוק. אוקיי, אז בואו נעשה דוגמה. אני חושב שאולי בשלב הזה אנחנו כבר יכולים למחוק את הלוח ההוא עם הסיכום. אה, פחד. אז לא נמחוק. בואו נעשה דוגמה. אני אשאיר לנו את זה רגע. בטח נשתמש בו עכשיו. אז הנה דוגמה. השארתי פה פשוט את התמצית של ההגדרה של נגזרת מכוונת. בואו נסתכל על הפונקציה f של xy שווה שורש שלישי של xy בריבוע. זו פונקציה שמוגדרת לכל x ו-y, מוגדרת בכל המישור. מסכימים? כולם? אוקיי. אני רוצה לחשב, נחשב df ל-du בנקודה 0, 0 עבור איזשהו u. עבור איזשהו u. אוקיי? אבל בנקודה 0, 0 בראשית. אוקיי? אז מה זה df ל-du בנקודה 0, 0? מה זה df ל-du? בנקודה 0, 0, זה הגבול של f של hu1, נכון? ה-x0 הוא 0, hu2, כי ה-y0 הוא 0, פחות f ב-0, 0. האם מסכימים שזה מה שאני צריך לחשב לפי ההגדרה? עכשיו רק נכתוב את זה קצת יותר אלגנטי. האם מסכימים? בסדר? אז מה אני מציב פה? אני מציב את f. אני יודע מה f. אז זה הגבול. h שואף ל-0. של מה? f של hu1, hu2. אז f זה שורש שלישי. במקום ה-x אני שם hu1. במקום ה-y אני שם hu2, אבל אותו אני צריך לעלות בריבוע. פחות, מה זה f ב-0, 0? 0, זה להציב ב-x וב-y 0, אז זה 0, וכל זה חלקי h. זה הגבול שאני צריך לחשב. מסכימים? כולם איתי? אוקיי. פה יש h ופה יש h בריבוע, סך הכל זה h בשלישית, שורש שלישי של h בשלישית, שורש שלישי זה פונקציה חד-ערכית, חד-חד-ערכית,
ה-H יוצא החוצה, זה פשוט H, מצטמצם עם ה-H שלמטה. אז מה שנשאר פה בכלל לא תלוי ב-H, ולכן הגבול שלו אין בו, אין, זה פונקציה קבועה, ומה שיש לי זה שורש שלישי של U1, U2 בריבוע. מסכימים? אז זה לפי ההגדרה. עכשיו תיקחו איזה U1 ו-U2 שאתם רוצים, תציבו פה, בתנאי שסכום הריבועים הוא 1, שזה וקטור יחידה, ויש לכם את הנגזרת המכוונת בכיוון U. האם מסכימים? בסדר? אוקיי. האם אני יודע מזה להגיד מה הנגזרות החלקיות בראשית? נכון. אז בפרט, בפרט, df ל-dx בראשית, זה להציב ב-U1 1 וב-U2 0, נכון? נגזרת חלקית בכיוון X, זה נגזרת מכוונת בכיוון 1 0. יש? אז מה אני מקבל אם פה אני שם 1 ופה 0? 0. ואותו דבר ב-DF ל-DY. רק שם אני מקבל 0 בריבוע. האם מסכימים? בסדר? עכשיו אני טוען קרה פה משהו מוזר, אוקיי? כי מה אמרה הנוסחה שהרגע הוכחנו? בואו נסתכל רגע בלוח הקודם. הרגע הוכחנו, שdf ל-du זה df ל-dx u1 ועוד df ל-dy u2. אבל לנו יצא שdf ל-dx הוא 0 ו-df ל-dy הוא 0, נכון? אז 0 u1 ועוד 0 u2 זה לגמרי יוצא 0 באגף ימין. אבל df ל-du לא יצא לנו 0, נכון? df ל-du יצא לנו שוב בלוח הזה, שורש שלישי של u1, u2 בריבוע, זה לא יוצא 0, אלא עם שניהם 0, נכון? אז הרגע הוכחנו, ומצד שני הנה דוגמה נגדית. מה קרה פה? f לא גזירה. יפה. המשפט ההוא התחיל במילים, תהי f גזירה, נכון? אם המשפט לא מתקיים, כנראה ש-f לא גזירה. כנראה שזאת פונקציה לא גזירה, אוקיי? שזה לא כל כך אמור להפתיע אתכם ששורש שלישי של משהו בשני משתנים הוא לא גזיר, בראשית, כי גם שורש שלישי במשתנה יחיד זה פונקציה שהיא לא גזירה, בראשית, נכון? בסדר? אז בואו נראה את זה אבל. אז נשים לב, שהנוסחה מהמשפט, לא מתקיימת, מהמשפט, לא מתקיימת, אוקיי? כי המקדמים שם הם אפסים, אבל df ל-du היא ממש לא חייבת להיות 0, כי f לא גזירה ב-0, 0. אז זה שאני אומר מין טיעון כזה אולי משכנע, שזה לא מפתיע שפונקציה עם שורש שלישי היא לא גזירה בראשית, כי אפילו במשתנה יחיד היא לא הייתה גזירה בראשית, זה עוד לא הוכחה לכלום. זה רק אולי משכנע. איך אני מוכיח ש-F לא גזירה בראשית? זה את הגבול ומשהו לא אפס. נכון, אני צריך ללכת להגדרת הגזירות, ולהראות שההגדרה לא מתקיימת, שהיא לא גזירה. מסכימים? אז חצי מהדרך האמת כבר עשיתי, אוקיי? אז בואו נמחק את כל זה, את זה אנחנו כבר לא צריכים. ועכשיו אני חוזר לפונקציה הזאת, אותה פונקציה, ואני רוצה להראות שהיא לא גזירה. אז איך אני מראה שהיא לא גזירה? הדבר ראשון, אני צריך לחשב את הנגזרות החלקיות שלה, נכון? אבל זה כבר עשינו, בסדר? ועכשיו אני הולך להציב בהגדרת הגזירות. אז מה אני צריך שם להציב? אני צריך, אוקיי, אז נראה ש-F לא גזירה ב-0, 0. אז אני הולך שוב לניסוח עם הגבול של ה-FXY פחות F, 0, 0, פחות DF ל-DX כפול X פחות X, 0, פחות DF ל-DY כפול Y פחות Y, 0, כל זה חלקי שורש של X פחות X, 0 בריבוע ועוד Y פחות Y, 0 בריבוע, ומחשב את הגבול. רק שנייה, בסדר? שנייה. אז אני צריך את הגבול כש-XY שואף ל-X, 0, Y, 0, שזה 0, 0 במקרה הזה, של F של XY שורש שלישי של XY ריבוע,
פחות f של 0, 0, שזה כמה? 0. פחות df ל-dx ב-0, 0, כפול x פחות 0, אבל זה 0. פחות df ל-dy ב-0, 0, כפול y פחות y, 0, אבל זה 0. חלקי שורש של x פחות x, 0 בריבוע ועוד y פחות y, 0 בריבוע. כלומר, שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע. זה אלפא איקס וואי. האם מסכימים? בסדר? זה בדיוק לבודד את אלפא בהגדרת הגזירות. כל הדבר הזה. ואני צריך להראות שהוא שואף לאפס, או לא שואף לאפס. אם לא, היא לא גזירה. בסדר? הייתה שם שאלה. כן. זה מה שכתבתי פה. ברגע שהמשפט לא, שהנוסחה מהמשפט לא מתקיימת, כנראה שאף לא גזירה, כי אחרת זו הייתה דוגמה נגדית למשפט, אבל את המשפט הוכחנו, אוקיי? אני, לא צריך. אני עושה פה משהו כדי לשכנע אותך שאכן זה המצב, זה הכל, אוקיי? עכשיו, לא התאמנו הרבה, אז כל פעם בקטנה עושים עוד דוגמה וקצת מתאמנים יותר, נכון? זה טוב, להתאמן זה טוב, דוגמאות זה טוב. ואחרי זה יש גם תרגולים ויש תרגיל לבית. בסדר? אז מותר לעשות דוגמה. יופי. אוקיי, לא עשינו עוד דוגמה שראינו שמשהו לא גזיר, למשל. אז הנה, זאת הדוגמה הראשונה. בסדר? אז אני רוצה להראות שהגבול הזה הוא לא אפס. איך אני מראה את זה? מה בא לעשות פה? לעבור לפולריות. נכון? אז נעבור ל-R תטא. אז מה אני מקבל? אני מקבל שורש שלישי של R קוסינוס תטא, R בריבוע סינוס תטא. כל זה חלקי שורש של R בריבוע, כלומר R. סינוס בריבוע. אמת. האם מסכימים? זה הדבר הזה ב-R ותטא. זה שווה, יש פה 4 שלישית, R כפול 4 ריבוע, יוצא מהשורש כ-R ומצטמצם עם ה-R, נכון? כלומר, אני מקבל משהו שהוא R-less. יש בו רק תטות, על תהורת התטה. האם מסכימים? אוקיי? קודם כל, האם המשפט רלוונטי? האם זה יתפרק למשהו ב-R כפול משהו בתטה? כן, רק משהו ב-R הוא 0, אוקיי? מה זה אומר? המשהו ב-R הוא 1, נכון, מזל. אוקיי? מסכימים שהמשהו ב-R זה הפונקציה הקבועה 1? אז מה זה אומר על המשפט? המשפט נכשל, המשפט הוא לא אם ורק אם, נכון? המשפט על ה-F של R, G של תטא, אומר, אם F של R שואפת לתטא, אם F של R שואפת ל-0 ו-G של תטא חסומה, אז הגבול הזה הוא 0, נכון? פה זה f של r, שזה הפונקציה הקבועה 1, לא שואפת ל-0. המשפט לא מתקיים, תנאי המשפט לא מתקיימים. האם מסכימים? אוקיי? אבל, מה הערנו אחרי המשפט ההוא? אם עבור זוויות שונות זה מתכנס לגבולות שונים, גם אם זה לא מתפרק, זה עדיין מוכיח ש... נכון. האם אתם מסכימים שכש-r שואף ל-0, כש-r שואף ל-0, הדבר הזה קבוע ב-r, נכון? אין בו R. לדבר הזה יש גבולות שונים, תלוי בתטא. לתטא שהוא פאי חלקי 2, הדבר הזה יש לו ערך אחר מאשר לתטא שהוא 3 פאי חלקי 2. מסכימים? אוקיי. אז לזה יש גבולות שונים כאשר R שואף ל-0 לפי ערך תטא. זה בדיוק להגיד שכשאתם באים על ישרים שונים לכיוון הראשית, להגיד תטא שונה זה להגיד כיוון שונה שבו אתם מתקרבים לראשית, מקבלים גבולות שונים. אוקיי? ולכן, לאלפא XY, אין גבול, כאשר XY שואף ל-0, 0. בסדר?
אם אין גבול, ובפרט הגבול הזה הוא לא אפס, אז מסקנה, F לא גזירה. באפס אפס. מה? איפה שורש לי? כן, פה. כן, כן, זה טייפו. תודה. אז זה לא משנה את האמירה. בסדר? תודה רבה. האם ברור? אוקיי? האם ברור מה קרה פה? סבבה. יפה. עוד מושג. עוד מושג. אני רוצה להשאיר רגע את המשפט הזה. הגדרה. הוקטור, הוקטור, df ל-dx, אולי נכתוב את זה ככה, הוקטור, df ל-dx, df ל-dy, נקרא הגרדיאנט של f, אוקיי? זה, זה הכל בנקודה, כלומר זה df ל-dx ב-x0, y0, df ל-dy ב-x0, y0, וזה הגרדיאנט של f ב-x0, y0. או אם עושים את זה כללי, אז זה כללי. הוא מסומן, מסמנים אותו, או בפשוט כותבים גרד f, זה דרך אחת לסמן אותו, אוקיי? או דרך שנייה לסמן אותו, זה עם מין דלתא הפוך כזה. אוקיי? עכשיו, הדלתא ההפוך הזה, הדלתא ההפוך הזה, זה פשוט סימון לווקטור הזה, אוקיי? פשוט סימון. והדלתא ההפוך הזה, קוראים לו, יודעים? איך קוראים לו? אז יש לו שני שמות. קוראים לו לפעמים נבלה, נבלה, ולפעמים קוראים לו דל. דל זה השם המקוצר שלו, אוקיי? עכשיו, יש פה סיפור מעניין, מאיפה בא השמות האלה, אוקיי? אז החבר'ה שהמציאו את הסימון הזה, זה המילטון ומקסוול, זה מאה ה-19 אנגליה כזה, אוקיי? בהקשרים של פיזיקה, הם עבדו על כל מיני דברים של, של, שיצריכו את הנגזרות החלקיות האלה בהקשרים של פיזיקה. ואני חושב שהמילטון הציע לקרוא לו, הציע לקרוא לו, אטלד. כי זה דלתא הפוך. ויש כל מיני מכתבים שהחבר'ה האלה התכתבו ביניהם, אז הוא כותב לו, מה, אתה גנוב? אני לא יודע איך אומרים גנוב בבריטית, אבל לא. אז הוא אמר, הנה הצעה אחרת, נבלה. עכשיו, מה זה נבלה? נבלה זה פשוט נצייר לכם יפה כזה. נבלה זה פשוט נבל, ביוונית. האמת שנבלה זה גם נבל, תראו את המילה. זה בא מנבל בעברית, נכון? ואולי בארמית ועוד כל מיני שפות עתיקות. וזה פשוט הזכיר להם נבל, אוקיי? ולכן קראו לזה נבלה. באמת, סיפור אמיתי לגמרי מעוגן בהתכתבויות בין החבר'ה האלה. התכתבויות אז לא היו בוואטסאפ. היו בנייר. והעתים לא היו עם ראש כדורי, הם היו נוצות כאלה בטח, אוקיי? ומה זה דל? מה זה דל? זה בחיים לא תדעו. יש פה מישהו שיודע פרסית? הוא לא פה. דל זה לב בפרסית. די דומה. זה דל. ומכאן המילים האלה, זה נחמד. זה נחמד, אוקיי? אז מה אני רוצה להגיד על, על הגרדיאנט הזה? קודם כל אני רוצה לנסח שוב, לנסח שוב את המשפט הזה, אבל עכשיו יש לנו דרך אחרת לכתוב אותו. אם F גזירה, אז תגידו לי אם אתם מסכימים. DF ל-DU, הכל בנקודה, אני לא כותב כדי לחסוך בזמן וכי אני עצלן. אבל הכל זה בנקודה. df ל-du
שווה לגרדיאנט של F, זה וקטור, נכון? זה משהו עם שני רכיבים. רואים שזה וקטור. דוט, מה זה דוט? מכפלה סקלרית, U. איך עושים מכפלה סקלרית? זה רכיב ראשון של זה כפול רכיב ראשון של זה, ועוד רכיב שני של זה כפול רכיב שני של זה. זה מה שכתוב פה. מסכימים? אז זה ניסוח מקוצר של המשפט הזה. אם F גזירה, אז df ל-du זה הגרדיאנט של f dot u. בסדר? האם מסכימים? עכשיו מזה פה מסתתרת המון הבנה גיאומטרית, ואני רוצה לספר לכם עליה בשלוש דקות. אוקיי? שלוש דקות. זה יחרוג, השלוש דקות האלה יחרגו בשתי דקות מהזמן שלנו, אבל אתם תסלחו לי. בסדר? אי אפשר לקטוע את זה עכשיו, זה לא אתי. זה לא מוסרי. אוקיי. מסקנה מהמשפט הזה. עבור F גזירה. מתי הנגזרת המכוונת היא מקסימלית? df ל-du מקבל ערך מקסימלי. אני אכתוב שוב את המשפט הזה, כי עליו אני הולך להסתכל, אז לא נצטרך לקפץ בין הלוחות. נכון? כותבים ככה לפעמים גם, להדגיש איזה וקטור. אוקיי? איך עושים מכפלה סקלרית כשמדברים על הגיאומטריה? מה זה מכפלה סקלרית של שני וקטורים? זה האורך של הראשון כפול האורך של השני, נכון? כפול קוסינוס הזווית שביניהם, בואו נקרא לה אלפא. מסכימים? ככה עושים מכפלה סקלרית. כולם יודעים את זה? אוקיי. מה האורך של U? האורך של U זה 1, כי זה וקטור יחידה. נכון? אז מתי df ל-du, אתם עומדים באיזושהי נקודה, תחשבו שוב על המפה הטופוגרפית. אתם עומדים באיזושהי נקודה על המפה, אוקיי? ואתם רוצים לדעת לאיזה כיוון ללכת בשביל שיהיה השיפוע הכי תלול. אוקיי? מתי, לאן ללכת? אתם רוצים להגיע לפסגת ההר. לא בא לכם ללכת דרך ארוכה, אתם טפסנים טובים, אתם רוצים להעלות את השיפוע הכי תלול שאפשר. לאיזה כיוון ללכת? לכיוון שבו הנגזרת המכוונת היא הכי גדולה. זה הכיוון שבו השיפוע הכי תלול. נכון? הנגזרת המכוונת הכי גדולה. מסכימים? מתי הנגזרת המכוונת הכי גדולה? אוקיי? הגרדיאנט של F הוא קבוע. אתם עומדים בנקודה מסוימת, זה גודל קבוע. מתי הדבר הזה יכול להיות הכי גדול? מתי הדבר הזה מקבל את הערך הכי גדול האפשרי? כשקוסינוס הוא 1. זה הכי הרבה שקוסינוס יכול להיות. נכון? מתי קוסינוס הוא 1? כשאלפא, קוסינוס הוא 1, כשאלפא הוא 0. מה זה להגיד אלפא הוא 0? שהגרדיאנט ווקטור הכיוון הם באותו כיוון. מסכימים? אז הזווית ביניהם היא 0. אז df ל-du מקבל ערך מקסימלי בכיוון הגרדיאנט. אתם עומדים בנקודה, תחשבו את הגרדיאנט בנקודה, זה הכיוון שבו צריך ללכת כדי לעשות את העלייה הכי תלולה. אוקיי? מתי הוא מקבל ערך מינימלי? df ל-du מינימלי? לא. מה הערך הכי נמוך שקוסינוס אלפא יכול להיות? מינוס 1, נכון? ומתי הוא מינוס 1? כשאלפא הוא מה? 180 מעלות, נכון? כלומר, בכיוון המנוגד לגרדיאנט מינימלי, בכיוון המנוגד לגרדיאנט. אוקיי? מתי df ל-du שווה 0? באיזה כיוון תלכו בשביל להישאר על קו גובה? נגיד שאתם רוצים לסלול כביש. כשסוללים כביש על דרך הררית, מנסים לסלול אותו, תסתכלו עליי רגע, מנסים לסלול אותו ככה, שהוא לא יעלה וירד כל הזמן, אלא שהוא ירכב על קו גובה. נכון? איזה כיוון צריך ללכת בשביל ש-df ל-du יהיה 0, שלא יהיה שיפוע? ניצב לגרדיאנט, כשהקוסינוס הוא 0, כלומר, הזווית היא פאי חלקי 2. מסכימים? df ל-du שווה 0, כאשר u ניצב לגרדיאנט.
במילים אחרות, אם תסתכלו על מפה טופוגרפית כזאת, זוכרים את המפות הטופוגרפיות שלנו? אוקיי? אם תסתכלו על מפה טופוגרפית כזאת, הנה מפה טופוגרפית, בכל נקודה, מה זה אלה? אלה הקווי גובה, נכון? ובכל נקודה, הגרדיאנט ניצב לקווי הגובה. הגרדיאנט הוא וקטור, ובכל נקודה הוא ניצב לקווי הגובה. זה מבט על על המישור, ובכל נקודה הגרדיאנט ניצב לקווי הגובה. האם ברור? בסדר? כי קווי הגובה זה בדיוק להגיד, נגזרת מכוונת, אפס, אין שיפוע, הפונקציה קבועה. לא עולים ולא יורדים, נשארים על אותו ערך. יש? כולם איתי? כולם עקבו אחרי הסיפור הזה? אוקיי. הערה אחרונה לסיום, ואז באמת נסיים. הערה. הגרדיאנט זה פונקציה מ-R2 ל-R2. זה פעם ראשונה שאנחנו פוגשים חיות כאלה, נכון? זה נקרא שדה וקטורי, ואנחנו לא נתעסק בהם הרבה בקורס הזה, אבל זה משהו שכדאי להעיר, אוקיי? הוא לוקח את F, זה פונקציה בשני משתנים, והוא מוציא df ל-dx, df ל-dy, הוא מוציא וקטור. מסכימים? כלומר, זה העתקה מ-R2, בכל נקודה הוא שותל וקטור, הוא שותל משהו ב-R2. בסדר? אוקיי, מצטער שגזלתי לכם שתי דקות.